צומא לכון נפשי. דוסי דיפרשי פונקילה. אז היום נשאר לדבר לנו ונולמית נשמור חזי יצור ונרב להם נברך חד נבי שמרך היער אז נפון רבך ודכו נפי יצר נפון רבך זאת נבחו שום כמה שיעד נשור ואני אעבור לכם רגע שזו בן עם ידרן כנך בצורך כלל נשור כל המשטר החלט צייד בגשמי, צייד ברושמי, צייד בגשמי, שברושמי גם יוחד ואל יונים גוזיים, כאומות, יודע המלאי הפסוך ההקדשה והקדושה. הנושא הוא הכל. פרידי שונה בשונה, ואתה נוח נלבדיקר, ונוח נשטרקר. Und noch mehr aktiv zwischen uns und bei uns. Und durch uns bei jeder Jeden und bei allen Jeden. Bis in der ganzen Welt.